שלום לאוהבי ארנבים. היום אני רוצה להראות לכם גורים חדשים שהארנבת שלי המליטה. הם כבר בני 10 ימים. קדימה, בואו נראה. כאן הם נמצאים בקופסה מקוממת וכבר פתחו עיניים. הנה אמא דואגת. לא לדאוג חמודה, זו אני. הנה מתוקים ומקסימים. בלו פרווה, פתחו כבר את העיניים. היום הם בני 10 ימים. הפעם ארנבת המליטה 6 גורים מקסימים. מתוקים. ואחד אפילו יצא מהקופסה והלך לטייל.